שלום עליכם. רבי יעקב גוזים, סמרים. מי רוצה? חצי קו 10 גוזים בלבד. תודה, שלום. חצי קו 10 גוזים. שלום בנימין. שלום. תן לי חצי קו אגוזים וחצי קו תמרים. סליחה, בשבילך בחצי מחיר. תודה רבה. בשמחה, רבי יעקב. תלמידים! אגוזים! השותפים שרצו לעשות מחיצה בחצר. בונים את הכותל באמצע. מקום שנהגו לבנות. השותפים שרצו לעשות מחיצה בחצר, בונים? אני לא זוכר. שנייה, זו אינה קלה לשימור. והזיכרון קשה. הבט, קורה כי טוב הדבר הזה. יהודה, מה זאת? דרך לזיכרון. בכביש. יהודה? מה זה? דרך חדשה ללימוד? לא ללימוד, רבי יעקב. דרך לזיכרון. אבי, הוא היה בעזרי, הלך לו. בואי מי לאתר החוצה. מי את? כולם שומעים אותי? מחוברים, כן? נהדר, יופי. מי שלא... בסדר גמור, תודה. אז אנחנו מתחילים. כן, בבקשה. אז, לסיכום דבריי עד כה, אם אנחנו מחברים את המחקרים העדכניים בשינויים בשדה המגנטי של כדור הארץ ואת המכניקה הקוונטית, אפשר לטעון כך. אפרת, אולי תנמיכי. שקט, אילנה, אני לא שומעת. זה רק נראה מסובך, זה בעצם דווקא די פשוט. אפרת, נו, יש לי עבודה על החופש, ממילא יש לי רק ללמוד. שני אירועים דומים, המתרחשים באותה סביבה גיאוגרפית בשני זמנים שונים, יכולים להתחבר לחור תולעת שמקבץ את המרחב והזמן. חור התולעת ייראה בערך ככה. טבעת מביוס. עכשיו אתם בטח יושבים בבית שלכם ומסתכלים עליי ואומרים, אין אף מדען חוץ ממנה אפרת, נו, זה ממש חזק. אני לא יכול להתרכז ככה. זה מפריע לך, לך לעבוד במקום אחר. אוף, למה את תמיד משתלטת? כל פרס נובל מתחיל בהתנגדות של כל הממסד המדעי. ולפי החישובים שלי, בשנים הקרובות, אולי אפילו בחודשים הקרובים, ייתכן שתראו את החור תולעת הזה. זה יכול אפילו לקרות בחצר האחורית שלכם. איזה תותחית, וואו. אז, אם במקרה אתם רואים איזשהו פרץ גדול של אנרגיה, כמו ברק כלוא, אבל קרוב לקרקע, ייתכן שאתם רואים את החור תולעת זה שדיברתי עליו, או רעידת אדמה. ואז אני מבקשת באמת שתיצרו איתי את הקשר. תודה רבה. מה? מה ראית במחשב? סתם, הרצאה בפיזיקה התחשק לי. התחשק לך סתם הרצאה בפיזיקה? מה? פיזיקה גרעינית או תורת המיתרים? אבל אם אתה באמת רוצה לדעת, זה היה עם פרופסור יודפת פוזיטרון, פיזיקאית פורצת דרך, שכל הממסד המדעי מתעסק בתיאוריות שלה, כי יש לה תיאוריה חריגה, איך לומר. מה התיאוריה? אתה מכיר את הניסוי שבחן כבידה קוונטית בעזרת מערכות שזורות? עשו את זה במעבדות בגוגל, עם מחשב קוונטי שקיובייטי מצד לצד. אתה לא מכיר. לא מכיר בפנים ככה, שלום. בקיצור, מסע בזמן. כמו בחזרה לעתיד. משהו כזה. תראי אותך, אפרת, את רק בת 13, ואני כבר לא מבין מילה ממה שאת אומרת. לא משנה, אבא. חמודה שלי, אם את תמשיכי ככה, בסוף אותו תצילי את העולם. איפה הלל? לא הייתה לו איזה עבודה במשנה? מה יש לו לעשות בחצר בחום הזה? מי לומד בכלל בחצר? מי? הלל, אח של אפרת. מה את רוצה ממנו? אני תמיד רואה אותו בבית ספר והוא מתעלם ממני.
אוף! אולי די עם הרעש הזה, שיגעת אותי. לא יפה לעקוב אחרי אנשים. איך את היית מרגישה אם מישהו היה עוקב אחריך במשקפת? ובכלל, אמא אמרה לא להתעסק איתם. אני לא מתעסקת איתם, רק מסתכלת. רגע, זה חשוד? מה? רחוב הציונות ממזרח, 523, מכונית יוקרתית שחורה, מספר אישוי 56889. מה אמרת? תדעי לראות. וגם את זה. תשמע, אני לא יודע... איך השם אמרת? עורך דין דני תבור. אפשר גם רק תבור, או דני. דני, אוקיי. אתה מדבר איתי עם כל מיני מושגים כמו פרצלציה, אני לא בדיוק מבין מה זה אומר. אני יודע, אני נפלתי עליכם ככה באמצע היום, אני אעשה את זה פשוט. לי יש משקיע מאוד מבוסס. לכם יש נחלה גדולה פה במושב, כן, שהיא מפוצלת, אבל אני רואה שהיא לא רשומה כמפוצלת, אם אני מבין נכון. כן, נכון, השכנים נמצאים על קצת יותר מחצי השטח, הם פלשו ל... עזוב, אני לא רוצה להיכנס לזה, בסדר? כן, יש גדר, חילקנו את השטח, שטח מחולק. מה בדיוק הפרצלציה הזאת עושה? היא עושה סדר במעמד של הקרקע. ואז השווי עולה. הרי אף אחד לא רוצה קרקע עם בעיות. אז המשקיע שלי מוכן לקנות חלק מהשטח, משתי המשפחות, ולשלם בצורה יפה, יפה מאוד. ומה זה אומר על הבית שלנו? הוא לא קשור לעניין. המשקיע שלי רוצה רק את קצה החלקה. זה, אני אגיד לך בדיוק. זה... פה זה היה כל הזמן. כן. זה גוש 4905, חלקה 7, שזה בכלל כרגע מוגדר כקרקע חקלאית. ולמה הם רוצים לשלם כל כך הרבה על קרקע חקלאית? תשמע, אם זה תלוי בהם, הם בחיים לא יסכימו, הם יעדיפו שכל הנחלה תעלה באש, רק שלא... עזוב, לא משנה. אנחנו לא יכולים לקבל החלטה על רגל אחת. ברור. תראה מה אני אעשה, אני אדבר גם עם משפחת צדוק, אני אסביר לה את העניין. אני בטוח שנוכל להגיע על איזשהו הסדר. הרי שתי המשפחות יכולות להרוויח הרבה מאוד כסף. חבל שזה ייפול בגלל סכסוך שכנים. זה לא סתם סכסוך שכנים, צדוק הם... דנה צדוק ואשתי הן אחיות. אני מבין. מה הן האירות? ראה רבי, כל מילה בראש שורה, נזכרה שורה במשנה. כך, שיטין. למען מה? למען התלמידים, הרב יודע. במלים ומשננים את התורה שבעל פה. זה בריא לי. אך אנו למגינת ליבנו לא זכינו. ירדו הדורות. בדור ראשון תלמידי חכמים היו לומדים טהרות, נזיקים, נשים. יום אחד ראשם ורובם באוריות, ולמחרת ראשם ורובם בעוקצים. וכי רומאים אנחנו? שם היוונים או פרסיים? הלא דווקא בעם ישראל לא נשתכחה תורה בגלל שמשננים אותה. לא אמרתי לכם את זאת שוב ושוב. אם תיכתב תורה שבעל פה, היא תשתכח לאלתר. במחילה רבי, אך איפכא מסתברא. עת לעשות להשם, הפרו תורתך. יהודה. וכי סתם נקראת התורה שבעל פה, תורה שבעל פה? לא סתם. אך אם ישכחו התלמידים את לימודם, תורה, מטה עליה. ראה יהודה. מקובלנו שמותר לאדם לכתוב מגילת סתרים עבור עצמו, והיא עדיין נקראת מגילת סתרים, אבל בשום פנים ואופן אסור לו לכותבה למען למד אחר או לאדם אחר. אלה רק ראשי פרקים. דרך לזיכרון. לא יקום ולא יהיה. יתכבד כל תלמיד ויעמול בתורה. רק ככה משננים. תן לי את המגילות שלך. בבקשה ממך, רבי. אני מתחנן. לא. יהודה! אין חולקין את החצר עד שיהיה 400 לזה ו400 לזה. מה זה אומר בכלל? אני לא מצליח להתרכז. היי, חמודי, חיפשתי אותך. לא יכולתי ללמוד בפנים, כי אפרת שמעה את הרצאות המטופשות שלה. פה אתה גם לא מצליח להתרכז? לא כל כך. אתה יודע שכמו שיש לאנשים כישרון לנגינה, או לאנגלית, או לכדורגל, אז גם יש לאנשים כישרון לריכוז. וזה בסדר. קלח להגיד. את לא יודעת מה זה לנסות להתרכז, והראש שלך בורח לכל מיני מקומות. אני יודעת את זה טוב מאוד, אני בדיוק כמוך. רק שבתקופה שלי, אף אחד לא ידע מה זה, וחשבו שאם אתה כזה, אז אתה טיפש או איתי.
והנה, היום יודעים שדווקא אנשים כמונו, הכי יצירתיים, יש להם כוח פנימי מאוד חזק. אז הכל בסדר גמור. זה בסדר גמור, עד שאני צריך להגיש עבודה לסוף החופש, ולאף אחד לא אכפת כמה קשה לי. אז אתה יודע מה? בוא נתחיל מזה שתקבל עזרה. טוב? אפרתי! לא, אמא, די, בבקשה. תעזור לך. לא. מה, אמא? בואי תלמדי איתו בבקשה. לא. כן. נו, תקרא. איזה חופש משעמם. עכשיו, אמא שלהם רוצה שהם ילמדו ביחד והם לא מוכנים. יופי. תראי אותי כשיהיה משהו באמת מעניין. יהודה? יהודה? ראיתם את יהודה? מערב? יהודה? יהודה? נו, תקרא. אין חולקין את החצר עד שיהיה 4 אמות לזה ו4 אמות לזה. אוקיי, מי חולקין? לא יודע, סוחרים. איך סוחרים? שניכם בנים בשוק? איך הגעת לשוק? לא כתוב פה דווקא שוק. נניח 2 אנשים שיש להם קרן ביחד בחצר של אדם שלישי? איך הגעת לזה? מדובר בסך הכל ב2 אנשים שיש בבעלותם חצר. זה מאוד פשוט. שוב את שחצנית. סליחה, לא התכוונתי. אני מנסה לעזור, באמת. אני לא מבין, אפרת. אני מנסה ומנסה, אבל זה לא הולך. אני מנסה לכתוב את העבודה הזאת כבר מתחילת החופש. יהודה! יהודה! אבל אף אחד לא מסביר את המשנה בדרך שאני מצליח להבין אותה. היי, אז ננסה לעזור לך, לא רוצה. בסדר. די, נגמר. צבי, קום, צבי! נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדט וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם. ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזו מהירות, איזו מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קונדט לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה.
ילדי אותיות וילדים רצים למשנה. חפשו אותנו במגזין אותיות וילדים.